אחרי ש... אז אני ממש מודה לו על זה שהוא הגיע, ובמיוחד מרחוק, בעזרת אשתו, איפה צהלה? אז תודה רבה, כל הכבוד, זה מרגש, ושגה בריא, וכולם, והצלחה לכולנו. שלום וברכה. קודם כל אני באמת מבקש להתנצל, הקול שלי עדיין לא חזר לגמרי, אבל גם עובדים על זה. אם יש משהו שתורמי כליה למדו, קודם כל שהבטן זה דבר מאוד מאוד חשוב, לשמור על הבטן, לא להשתעל, לא לפעק, לא לגעק, אוי ואבוי, אחרת אתה... אסור לצחוק, אז לא לראות סטנדאפ, לא זה, זה לא זמן טוב, זה משהו... וצריך הרבה נשימות, נשימות עמוקות, כמה נעים לנשום, כמה מתוק לנשום, אין משהו. אז שרקוח גדול לכל העוסקים במלאכה, משולמית, ובעצם בליסטה, באמת שרקוח גדול. קוראים לי עמי כהן, אני גר בהוד השרון. אני רב קהילה במושב שנקרא רמות השבים, במושב סמוך להוד השרון, בין רעננה להוד השרון, במושב של יקים. אני יודע שיש פה, אני יודע שיש פה גם יקים. מה, אני לא נראה לכם יקים. טוב, אני לא, בסדר. כן? טוב, איזה יפה. אני מלאתי אומנם בישראל, ההורים שלי עלו מג'רבה, שבתוניס אנחנו כהנים, שבט הכהנים המיוחס בג'רבה. בשנותיי, אני למדתי בתיכון שלי, אני מהקריות במקור, בקרח רונצקין, הייתי הרבה שנים בעזרה, על הקשר מאוד הדוק עם עזרה ורחובות. תמיד היה לנו, יש לי אפילו סיפורון קצר, ש... ואני אומר, מסתכל, פשוט אולי לא שומעים מספיק טוב, אני אומר שכשהייתי בתיכון, הייתי בעזרה מוצקין, איפה שגרתי. אז היה לנו קשר מאוד מיוחד עם העזרה פה, ברחובות. ובאחת השבתות, היה שבתות הרוח, פעם היה את הדברים האלה, שיש עדיין שבתות הרוח. אז אני התארחתי כמדריך פה אצל מי, אצל איזה משפחה התארחתי, אצל משפחת שמעון. כן, כי אינן הוא בגיל שלי, הוא מפעיל אליי. אז עולם קטן, עולם באמת קטן, מאוד קטן, זכיתי שגם התורם, שמי שתרמתי לו כליה, מדבר שהוא הדוד של הרב של הילדים שלי. לא ידעתי לכם, אז זה יצא, אז בסדר, העולם הוא באמת עולם קטן, אולי זה גם קשור למה שאנחנו הולכים לעסוק בו. אני למדתי בריאלי בחיפה, בתיכון, תיכון גדול, טבעוני, שלמד תנ"ך בצורה מאוד מעניינת ומסוימת. סיימתי את התיכון ועברתי לישיבת ההסדר במעלות, שם הייתי 9 שנים, שם בניתי בעיקר את צורת הלימוד והדרכים ללמד תנ"ך, ומאז אני עוסק בכלל בלימוד, גם בהוראה, ובעיקר בהוראת תנ"ך, בעיקר בהוראת תנ"ך, בהוראה של ספר התנ"ך, שהוא באמת הספר ללא כל ספק, ואנחנו ננסה השנה, אני אנסה, השנה, לתת לכם קצת מהטעימות שאני מוצא פה בספר יהושע. אז יש כמה נקודות בסיס למפגשים הללו. נקודת הבסיס הראשונה, שכשם שפרצופיהם שונים כך דעותיהם שונות, כל אחד מבין שכשאתה מסתכל, לא משנה, אתה שומע הרצאה של מישהו, אתה שומע נאום, אתה קורא טקסט, ולא משנה איזה טקסט, מה שאתה קולט
הוא לא בהכרח מה שהשני קלט ומה שהשלישי. עולם פתוח לחלוטין, לפעמים אתה לא מצליח להבין איך הוא בכלל הבין את מה שהוא הבין. הדבר הזה הוא פרוץ לחלוטין, יש לזה הרבה תיאוריות והרבה דיונים. ספר התנ"ך הוא הספר שגם הכי נכתב עליו, הכי דנים בו, הכי הרבה אנשים חשופים אליו, והזוויות שלו הם אינסופיות, אינסופיות. ואחד הדברים, אני חושב שגורמים לאנשים להתבלבל כשהם לומדים תנ"ך, זה שהם שומעים או קוראים משהו שהם חושבים עליו, אבל הם זוכרים שהם שמעו משהו אחר. ולפני 20 שנה הגננת סיפרה להם על איזה מדרש, והאום שמע איזה פירוש של אור החיים, והכל סלט שלם. וזה לא מסתדר תמיד. הרגע, אבל הוא אמר ככה, אבל אני שמעתי שהוא פה, אבל אני אמרתי, והדבר הוא לא מפתיע. כי תדמיינו לעצמכם, נמל תעופה עם אין ספור מטוסים שטסים, אבל אין כבישים, אין מסלולי טיסה, אין נתיבי טיסה. כל אחד נכנס מתי שבא לו, איפה שבא לו. זה התנגשות. אז כדי שנמל תעופה לא יתנגש, אז יש לו נתיבים מסודרים. אז גם אנחנו צריכים לזכור שדרכי הפרשנות של התנ"ך הם באמת מגוונים ביותר. יש נתיבים, יש פשט, רמז, דרש, סוד, יש מחקר, יש תפיסה אמונית יותר, יש כזאת, כזאת. יש כל כך הרבה, וצריך לדעת לפעמים על איזה נתיב אנחנו נמצאים. אתה יכול להגיד או להתבונן על דמות מסוימת בתנ"ך, בזווית מסוימת, אבל זה לא סותר שאפשר להסתכל עליו בזוויות שונות, כמו שזה לא סותר שאני יכול להסתכל על השולחן הזה מלמעלה, ולהגיד נפלת לבנה, ואם אני מסתכל מהצד, ברזלים שחורים, אין סתירה. זה גם וגם וגם. הדיון יהיה סביב תמיד, כשאתה נמצא בנתיב שלך, האם הנתיב הזה באמת מגיע ליעדו, או שהוא מתנגש. זאת אומרת, איפה פרשנותי לא נכונה? פרשנותי לא נכונה, כאשר אתה סותר את הפסוקים. כאשר יש ויכוח, על הפסוקים עצמם, ואז יש דיון, וכאן מתחיל כל העניין. צריך לזכור שהתנ"ך זה במה של רעיונות. עכשיו, כיוון שאנחנו בית מדרש מאמין, אז יש לנו מסורת. אבל גם אם לא, וגם אם יש פה אנשים שלא בהכרח רואים את התנ"ך כפי האמונה היהודית המסורתית, גם אם הם, הבסיס של התנ"ך בסוף הוא במה של התנגשות של רעיונות. רעיונות לא משתנים לעולם. 70 פנים. ואני אומר, אני רוצה להגיד יותר, זה יותר מ-70 פנים. זה אפילו יהיה יותר מ-70 פנים. היופי יהיה להיפגש עם הרעיונות, לנסות באמת להבין את שורשם של הרעיונות, את השורשים, ואולי לראות האם זה יכול גם להיות רלוונטי לי היום, עכשיו, במאה ה-21, כן? כמה זה רלוונטי הדבר הזה, או שזה היסטוריה. היסטוריה זה גם נחמד, אני מאוד אוהב היסטוריה. אפשר ללמוד היסטוריה. היסטוריה זה דבר מעניין. ללמוד מה היה. מה היה פעם? אנחנו, במפגש הזה שלנו, רוצים ללמוד את ספר יהושע לא רק כהיסטוריה. במובן של מה היה, נקרא לזה דברי הימים, אלא במובן שמה שהרב קוק כתב, היסטוריה בתף. היסטריה, שדרך המהלכים ההיסטוריים הקדוש ברוך הוא מסתתר וקורה פה משהו. יש פה איזשהו ייעוד, מהלך, יש פה איזשהו יד מכוונת שלוקחת אותנו ליעד מסוים, שמתוך היעד הזה נצטרך לטפס ליעד נוסף וכן הלאה. ככה אנחנו היינו רוצים להסתכל על התנ"ך. אני חושב שהמסורת היהודית בגדול מאמינה שהתנ"ך הוא בעצם הספר שמספר לנו על דרכי ההתקשרות של עם ישראל עם הקדוש ברוך הוא לאורך דברי הימים, לאורך ההיסטוריה. דרכי ההתקשרות הללו הם שונים ומגוונים, יש הבדל גדול בין יהושע, נביאים, למשה, התורה. יש הבדל, ואומר שם, אבל יש גם רציפות. וללמוד אותה קצת, ולדון בה, ולראות האם הרציפות הזאת או ההבדל הזה הוא משפיע
על ההסתכלות שלנו, על המסורת, על החיים, על התורה. אז ספר התנ"ך הוא בסיס לצמיחה הרבה יותר רחבה של נושאים שהם הרבה מעבר לכתוב. אנחנו במגבלה שלנו משתדל ללמוד את החלק הפשטי של ספר יהושע, ואם במקרה האנשים לא פשט, זה לימוד מאוד קשה, שאף אחד לא יחשוב שפשט, טוב, פשט זה לילדים, זה אחר כך, זה לא. ללמוד פשט כמו שצריך זה קשה, צריך הרבה עמקה, הרבה סבלנות. יש כמובן דרכי פרשנות שונים, אחד מדרכי הפרשנות שאנחנו משתמש בהם המרכזיים, ולעניות דעתי הוא דרך הפרשנות המרכזית גם של חז"ל לאורך הדורות, דרך הקבלות מקראיות. זאת אומרת, וזו נקודה מאוד מאוד חשובה, נקודת ההנחה שלנו שהספר הזה לא רק יהושע, כל התנ"ך כולו, יש לו עורך אחד, במובן הזה שיש יד מכוונת לצורה שזה כתוב ולמילים הכתובות. איזה בן, נגיד משהו פרשת שבוע. אנחנו עכשיו פרשת נוח. יש מבול. את המבול היה אפשר לכתוב באין ספור צורות. העובדה שהמבול נכתב, בצורה שהוא נכתב, המילים שנכתבו בו, המבנה, הוא בא להגיד משהו. זה דבר פשוט, אבל יותר מזה. אם אני מוצא במקום אחר, לא בפרשת נוח, בפרשייה אחרת, וגם לא בספר בראשית, בספר שמות, אירוע אחר, הרשובות להזכיר לי את המבול, בהקשרים, גם רעיונים, גם מילים ממש, אתה אומר, וואי, וואלה, זה מזכיר לי, אתה יכול לשמוע את זה גם מילדים, זה הכי מופתע, אתה לומד איזושהי פרשייה, זה כמו ה... נכון, אפשר היה לכתוב, אני מכוון בקריאת ים סוף, בסדר? קריאת ים סוף, בספר שמות, יציאת עם ישראל ממצרים. יש אין ספור הקבלות בין שני האירועים הללו. עכשיו אני משער שאנשים פה יגרדו את הראש, יגידו, וואי, מעניין, המבול, ים סוף. בשניהם יש מים, חוץ מזה מה הקשר? כשאתה נכנס קצת לפסוקים, אתה רואה שיש מבנים ממש דומים. עכשיו, אתה יכול להגיד, וואלה, יצא יפה, נחמד. גם וגם, לא. לא נכון, זה לא ככה. מי שכתב את ים סוף, את הסיפור של ים סוף, כתב את זה בצורה כזאת שהוא רוצה שאתה תקרא את ים סוף באווירת המבול. או שמי שכתב את המבול רוצה שאתה תקרא את זה באווירה של ים סוף. מה אני מרוויח מזה? זו תמיד השאלה הכי גדולה. קודם כל תזהה את זה. אם תזהה את זה, ותזהה שיש פה הקבלה, אתה קודם כל צריך לנתח את ההקבלה הזאת, לראות כמה היא באמת הקבלה, מצאת את המילה את פה ואת המילה את פה, אתה יודע, לא מזה עושים עניין, אבל מצאת פה משהו, רשימה מסודרת, רעיונית, לשונית, אז יש פה משהו. אז מה אתה צריך לעשות עם הדבר הזה? אז אחרי שזיהית, אתה באמת צריך טיפה לשאול את עצמך, למה עשו את זה ככה? למה כתבו את זה ככה? מה רצו ללמד אותי, הקורא, אותו אדם שכתב את זה, המסורת שלנו שמשה כתב את התורה? למה הוא עשה את זה? הוא יכל לכתוב את קרמסי המסורת באין ספור ברכים. אותו דבר גם מה שנלמד בספר יהושע. מי כתב את ספר יהושע? יהושע. יהושע כתב ספרו, מאיפה אנחנו יודעים את זה? ניחשנו, ניחוש טוב. כתוב בתלמוד, יפה. אוקיי, אז אנחנו בהחלט מאמינים במסורת חז"ל. הנושא הזה של מי כתב מה, הוא נושא מאוד מסובך ומורכב, ודאי בעולם המחקר. המסורת שלנו, הגמרא במסכת בבא בתרא, כותבת בדף ט"ו, יש לה רשימה ארוכה של מי כתב מה, כל התנ"ך, על כל הספרים. שמואל כתב ספרו, יהושע כתב ספרו, אבל הוא מת בשלב מסוים, לא? שמואל מת, מי שזוכר, באמצע שמואל א', שמואל שם מת, אז מי, מה הוא כתב?
איפה עשה את זה בדיוק? גד החוזה ונתן הנביא עם שירו. אז אין כותב אחד מספר. שלושה, לפחות לפי חזר. גם ביהושע. מי המשיך אותו? היו זקנים. היו זקנים, מפורשים, מפורש, ואפילו יכול להיות שבהמשך חזקיה וסיעתו השלימו כל מיני חלקים בספר. זאת אומרת, קודם כל להיות מודעים לך שהכתיבה היא, זה לא כתיבה אד הוק תוך האירוע. זה לא ככה, זה כתיבה שמישהו התיישב וערך את הדברים. כשאדם עורך משהו, אז הוא מכוון להקבלה כזאת, הקבלה כזאת. הדוגמה הכי טובה זה מגילת אסתר. מגילת אסתר היא בעצם המגילה האחרונה, זה אחד הטקסטים האחרונים שנכתבו בתוך התנ"ך. המגילה מלאה בהקבלות. מי שכתב את המגילה, על פי המסורת שלנו, מרדכי ואסתר, כשהם כתבו מי הם, מה הם, מה הם עשו, הם רצו שאתה ואני וכולנו נדע שהם מכוונים לסיפור של משה ומעמד הסנה, הם מכוונים לסיפור של אברהם ושרה, הם מכוונים. אנחנו כל הזמן צריכים לחזור לסיפורים ולהגיד באמת, למה אסתר כתובה, סגנון, מי היא, מה היא כתובה כמו סגנון של שרה? למה, מה רוצים להגיד לנו? כל זה ברור שמרדכי ואסתר רצו להקביל את עצמם לדמויות מקראיות קדומות. זה פשוט. בסיפור של בראשית זה יותר מסובך, כיוון שכתיבת משה את התורה נעשתה רק במעמד הר סיני. עד אז, נכון? במעמד הר סיני משה מקבל מה מקבל במעמד הר סיני? הוא מקבל לו עשרת הדיברות, זה יפה מאוד, אבל מה הוא כותב? לא, הוא לא יכול לדברית, הוא לא כותב. הוא יכול לדברית, הוא מקבל. מה הוא כותב? החוקים והמשפטים. מה זה החוקים והמשפטים? של מי? התורה זה מושג מאוד מאוד כללי. בוא נדייק. מה שמשה כותב, זה את ההיסטוריה של מתחילת בראשית ברא אלוהים עד לזמן שלו, עד לאירוע של מעמד הר סיני, ששם יש גם את פרשת משפטים. וזהו, הוא יורד עם מגילה קטנה, לא כל כך גדולה, מכובדת, סך הכל ספר בראשית ספר מכובד, יורד עם מגילה שבה השם סיפר לו על כל ההיסטוריה. משה היה הוא כתב, לא משה ערך, השם עורך, משה כותב, בראשית, ברא, אלוהים, את, כותב, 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 והוא מביא להם את מחלוקת, אם הוא מביא את המגילה או מחכה רק עד סוף שנת ה-40, כשהוא בעצם כותב את כל המגילות שקרו במהלך 40 שנה. הדבר הזה הוא מכוון. זאת אומרת, כתיבת מגילה, כתיבת טקסט מסוים בתורה, כוון בצורה מסוימת שיכתב בצורה מסוימת כדי לחבר אותך למקורות אחרים. הדבר הזה הוא כלי להשלמת פערים. זאת אומרת, יש לך שני סיפורים שהם נראים דומים, ונגיד ששכנעתי אתכם שיש אכן הקבלה. אז דבר ראשון, מה אני יכול להרוויח מזה? חז"ל, השלימו פערים מסיפור לסיפור. זאת אומרת, בסיפור אחד יש מידע על אדם מסוים, מעבר למה שיש בסיפור האחר, חז"ל עשו השלמות. ולפעמים בא בן אדם, מאיפה חז"ל ידעו שאסתר הייתה כזאת, והוא היה כזה, ולא כתוב. מאיפה הם ידעו את זה? שאלה מצוינת. או שהיה להם במסורת, שזה גם יכול להיות, או שהם למדו את זה בכלי הפרשני הזה. הם פשוט הקבילו את זה לפרשייה אחרת, שאתה לא מודע לה בכלל. כי הם לא אומרים לך את זה. הם לא אומרים לך, תקשיב, תעוף לפרק ד' בספר ישעיהו, תראה ששם כתוב את מה ש... לא משתמשים לך. אז הם השלימו פערים. והדבר השני, בכלי הזה הם גם הצליחו להעביר מסרים שלא ניתן לכתוב אותם בכל מה שקשור לביקורת או שיפוטיות על הדמויות. כי אם אני מקביל לשתי דמויות, מה אני רוצה בזה? או להאדיר את אחת הדמויות, או להקטין את אחת הדמויות. ובדרך כלל, למה אדם בכלל משתווה למישהו?
גם בתנ"ך. פרשיות מוקבלות, לא בשביל להגיד, זה דומה. בדרך כלל פרשיות מוקבלות, כדי להגיד לך, תראה כמה זה דומה, ובוא תראה כמה שונה זה היה. וזה מאוד בולט בספר ראשון. המהלך, הנקודה הזאת מאוד בולט בספר ראשון. אוקיי? אז זה בעזרת השם מה שאנחנו נעשה. רק נתלפס על היסטוריה. ספר ראשון, רק יהושע, דמותו של יהושע. הרי זה לא הפעם ראשונה שאנחנו פוגשים את יהושע, הוא מופיע בהבלחות סביב משה, רק תקופות. על איזה תקופה אנחנו מדברים? מהי תקופת יהושע? תקופת הכניסה לארץ, כן, היסטורית. אנחנו עכשיו נמצאים במאה ה-21 בספירת הנוצרים, ואנחנו נמצאים בשנת 5882 לבריאת העולם. איפה יהושע ממוקם? באיזה, בוא נתחיל במאות, כי להגיד תאריכים בעברית זה להריץ, אבל האנשים פה, רוב האנשים נשאר לא שולטים. בוא נדבר במאות. אנחנו במאה ה-21 לספירה, נכון? לפני 2,200 שנה, 2,200 שנה, 2,100 שנה, 2,000 שנה. דוד זה מאה עשירית. יפה. אז יש לנו נקודה, דוד המלך, המאה העשירית לפני הספירה. בעברית פשוטה לפני 3,000 שנה. אז אם דוד הוא מאה עשירית לפני הספירה, אז מה זה, אז לאן אנחנו יכולים למשוך אחורה? אז יש לנו איזשהו, זה סוגיה, שום דבר הוא לא ברזל פה, שום דבר הוא לא עוזר, שברור, אבל יש לנו נקודת ציון בספר מלכים. כי הבן של דוד, שלמה, שהוא כבר נגדיר אותו במאה התשיעית לספירה, יש שם פסוק מפורש שאומר שהוא בנה את המקדש כמה שנים אחרי יציאת מצרים? פמו, כתוב שם 480 שנה. זאת אומרת, שאם הוא במאה התשיעית, ואני הולך 480 שנה אחורה, אז אנחנו יכולים להגיד שיציאת מצרים הייתה, פלוס מינוס, 113-114 לפני הספירה. בסדר? פחות או יותר, 3,400 שנה, 3,500 שנה מהיום. כמה זמן ערך תאריך, כמה זמן ערכה יציאת מצרים? סוגיה מורכבת מאוד. יש פסוקים של 400 שנה, יש מסורת חז"ל של 210, יש 190. לא, יציאת מצרים זה לא 40 שנה, מדבר זה 40 שנה. יציאת מצרים זה מרגע שעם ישראל נכנס לארץ. אז יש לנו איזושהי ביון בעניין. אז זה לא משנה, אנחנו לא נדייק, אבל אנחנו נגיד פחות או יותר, שאם במאה ה-13 יצאנו ממצרים, אז פחות או יותר, תקופת ההתנחלות המפורסמת בתור תקופת יהושע, זה משהו כמו מאה-12, כנראה ספר שופטים מתחיל מאה-11 לפני הספירה. לפי מה שאנחנו מבינים, מדובר בתקופה של 300 שנה, 340 שנה בערך, בסדר? תקופת ספר שופטים, ואז מגיעה תקופת המלכים. אז זה מה שאנחנו מבינים. אז יוצא שבסביבות המאה ה-13, המאה ה-12, קרה משהו דרמטי בארץ ישראל. קודם כל, כנראה היו אירועים טקטוניים, אקלימיים, ששידדו פה את מערכות הטבע. האימפריה המצרית ששלטה פה בכל האזור, הפעם מכה מאוד מאוד קשה. ויש תיאורים של שבטים שחודרים לארץ ישראל ועושים שמות במקומים. אנחנו פחות או יותר שם. זה הסיפור שלנו. לשמחתנו מצאנו בכתבי תלל אמרנה, ממש נקרא לזה דרישת שלום, בהיסטוריה שבו מלך ירושלים, שקראו לו תבדה, פונה למלך מצרים בתחנונים, ואומר לו, אתה חייב, יש שם תיאור מאוד מעניין וקצת מצחיק, על איך הוא מתחנף לפניו, אני משתחווה לך 7 פעמים עם הפנים לרצפה, לרצפה לפנים, משהו כזה, אז הוא אומר לו, אתה חייב לעזור לי, כיוון שהאבירו חודרים, ואני לא אחזיק מעמד. מאוד מעניין. אז זה ויכוח מאוד גדול, מהו הטקסט הזה, למה הוא מתייחס, גם אם זה לא אנחנו, בסדר? גם אם זה לא אנחנו, אתה מבין, יש כאן עדות שבתקופה הזאת בארץ ישראל היה פה בלגן שלם. הספר יהושע בעצם מתחיל תקופה
תקופה באמת היסטורית אדירה, עצומה, בחיי האומה הישראלית, אפשר להגיד השלב הבא, אחרי העובריות של ספר בראשית, שלקח זמן עד שהמשפחה, שכל, מה לעשות, שכל נשותיה הקרות, עד שהם מצליחים להקים 70 נפש, בתהליך של 500 שנה, זה הרי לא יאומן כי סופר, 70 נפש ב-500 שנה, אברהם חי 175 שנה, יצחק 180, יעקב 47, סך הכל 502 שנה. סוף ספר בראשית איך מסתיים, ויעקב הגיע למצרים כמה? 70 נפש. ככה אי אפשר לבנות מדינה. ב-500 שנה 70 נפש, אי אפשר. והנה במצרים קורה, אז כל ספר בראשית בסוף הסתיים, במה? בזה שיש משפחה מובחנת, עם נקרא לזה מנהגים מיוחדים, משהו מיוחד שהולך להיות פה, והמשפחה הזאת שומרת על עצמה, מבדלת עצמה, מגיעה למצרים כמשפחה סבורה. ספר שמות מתחיל, פרו, וישרצו, וירבו, וואו, נפתח שם הסכר, לא להאמין, לא להאמין. תוך זמן קצר מגיעים למספרים, וואו, של שפע עצום. עד כדי כך שהמקומים נזעקים ונדרשים לטפל בדמוגרפיה היהודית. מה עושים עם הדמוגרפיה הזאת? זה באמת פלא גדול, פלא מאוד גדול. ספר שמות בעצם מתחיל לספר קצת את התהוותו של העם. סיימנו את ספר בראשית עם המשפחה, וספר שמות מתחיל לספר את העם. אבל זה תהליך של לידה של העם, וטראומה משותפת. כי בלי טראומה משותפת מאוד קשה לגבש. מה? בלי גורל משותף. בלי התחושה שאתה ואני, אתה יודע למה אנחנו קשורים? כי הוא שונא את שנינו. זה חלק מהסיפור. ואנחנו רואים איך הדבר הזה נבנה במצרים. אבל זה ברור לחלוטין לכולם שהדבר הזה לא מספיק. לא ניתן לבנות אומה, ודאי שאומה שיועדה, כפי שהשם אומר למשה, להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש, קבוצה כזאת לא יכולה להיבנות רק על בסיס גורל משותף שההוא וההוא וההוא שונאים אותם. ולכן צריך לבנות לא רק גורל משותף, אלא גם צריך ייעוד משותף. לאן הולכים? לאן צועדים? מה המטרות? מה המגמות? אז יש את הקטע המפורסם, ממש האיקוני, בשתי אצבעות מצידון בסרט, שחייל חדש מגיע, והחייל העתיק, אומר לו, טוב, בוא, אתה תשמור פה, הוא אומר, רגע, אני לא מכיר, מי זה, מי זה? אומר לו, תשמע, זה אמן, זה חיזבאללה, זה... אז הוא אומר, רגע, אבל מה היחס בינינו לבינם? הוא אומר, תשמע, הם שונאים את אלה, הם שונאים את אלה, הם שונאים את אלה, הם שונאים את אלה, וכולם שונאים את אלה. זה פחות או יותר מסכם את האירוע. אז זה נכון, אז יש את זה. אז יש את זה. אוקיי, אבל תגיד לי, בסדר, שונאים, בסדר, אבל מה באמת החיבור החיובי בינינו? אני ואתה, מה הקשר בינינו? דבר שיבנה בספר שמות. עם ישראל אמור לצאת ממצרים, הוא אמור לבנות תרבות חדשה, הוא אמור לקבל תורה, אבל איפה הוא יממש את סט הערכים הזה שהוא מקבל? והקדוש ברוך הוא החליט שסט הערכים שהוא נותן לעם ישראל, על מנת לגאול את העולם, צריך להתממש במקום טריטוריאלי מוגדר. זה סיפור התנ"ך. כל סיפור אחר זה בלוף. עכשיו אני לא בא להגיד, אני מאוד פתוח לפרשנות, מאוד. אני אוהב את זה, אבל לקרוא את התנ"ך, ולא להכיר שמכל פסוק, מכל פסוק מהתנ"ך, עולה הבנה שבלי ארץ ישראל אין כלום, זה אי אפשר להבין את זה. אי אפשר להבין, זה התנ"ך. התנ"ך מספר שאדם יכול, אני הייתי שם שבוע שעבר, הוא יכול להיות בחדר הניתוחים, הוא יכול לשרוד, אבל עם בלון חמצן, ועם זה, ועם הנשמה, ועם גול, וזה. אבל אתה אומר, הנה הוא חי, זה לא חי. מה? זה גופה. כדי לחיות, התנ"ך מספר לנו, כדי שהאומה הישראלית תחיה ממש,
חייבת את ארץ ישראל. בלי ארץ ישראל, כל תקופת חיינו לא בארץ, זו תקופה של ניתוח, של הנשמה. הנשמה, צריך להנשים אותך, אתה צריך לשרוד. וזו הבנה, אני יודעתי, מאוד פשוטה, לא רק מספר יהושע, מכל התורה, לפני ואחרי חורבן הבית, גלות ישראל, זה העונש הכי קשה שיש, זה האימה הכי גדולה, זה הקצה של הקצה, וכשזה קורה, אז אפשר להגיד, בוא, אנחנו סוגרים את הבסטה. אז ברוך השם, כבר בתורה, מגלים לנו, שגם כשהדבר הזה יקרה, גם כשזה יקרה, ואף בהיותם בארץ אויביהם, לא גאלתים ולא מאסתים, לחלותם, להפר בריתי איתם, אז הם יצטרכו להיות כל הזמן מונשמים, פה ושם. אבל אל תחשוב, מזה אי אפשר יותר מדי לב. לכן, העובדה שאנחנו זוכים ללמוד ספר יהושע, שהוא בעצם בספר התקומה הארץ ישראלית, של עם ישראל, פה, בארץ ישראל, זה נס שאין כדוגמתו. אין דומה לומד תנ"ך בניו יורק ללומד תנ"ך ברחוב. אין דומה. לומד תנ"ך בניו יורק, לומד, ויכול להיות מרצים, פצצה. אולם אחד, אחד, אלופים. הוא לומד היסטוריה. הוא לומד פולקלור. הלומד בארץ ישראל, הוא יושב על הערכים עצמם, על היסודות עצמם. הוא מממש ממש את הכתובים פה. עכשיו, הדבר הזה, מה שאני אומר עכשיו, הוא מאוד מסוכן. ומאוד מפחיד. אני לקראת השנה הזאת, קראתי כמה וכמה מחקרים מרתקים, אני מזמין אתכם, יחסה של החברה הישראלית לספר יהושע. נכתבו על זה כמה מחקרים. וזה פשוט מופלא לקרוא. קודם כל, אנשים חוקרים הם אנשים רציניים, עושים עבודה יסודית, עוברים על כל ההוגים, מי אמר מה, לפי סדר השנים. תמיד הפרשנות היא, אז רגע, למה זה השתנה? למה היחס השתנה? וברור לי ולכם למה היחס השתנה. כי היחס לספר יהושע זה היחס שלנו, אנחנו, בני ארץ ישראל, לארץ שלנו. כי ספר יהושע מספר את אותו סיפור. ואם הייתה תקופה שהחינוך והייעוד היה לכבוש את האדמה, לכבוש את ארץ ישראל, לשחרר חבלי מולדת, ספר יהושע היה בראש סדר העדיפויות. ובן גורון ראה בו את הספר של התנ"ך. וללמוד אותו, ואנחנו ממשיכי יהושע, ואיזה דברים לקרוא אתה אומר, וואו. וככל שהחברה הישראלית התחילה להתפרד לפרודות, וכוחות יותר ויותר, נקרא לזה פוסט-מודרניסטים, נכנסו, והתחילו לערער על עצם נקרא לזה, על עצם הזכות של עם ישראל על ארצו, ככה ירד קרנה של הספר. עד כדי שבשלב מסוים, הגברת אלוני עליה שלום, אמרה, אני לא מוכנה, כשהייתה שרת חינוך בתקופה הקצרה, עד שהסתכסכה עם ש"ס, אני לא מוכנה שילמדו את הספר הכיבושי הזה, זה ספר של כיבושים, של אכזריות, היה על זה דיון מאוד רחב. מסתבר אבל שהיא לא הייתה לבד בסיפור הזה, והמפמרים של התנ"ך לאורך השנים, צמצמו וצמצמו את פרקי הספר. ואני מבין אותם. מבין אותם. אם אתה לא מקבל את העיקרון שאנחנו קיבלנו את ארץ ישראל בהבטחה מאת השם, אתה בבעיה בפרקים האלה. כן, אבל למה באחריות? לא, אז זו סוגיה, זו סוגיה חשובה. אני בעזרת השם מקווה שאנחנו נקדיש לדבר הזה. מקום, חד משמעי. אני חושב שראוי שנקדיש לדבר הזה. לא בגלל שאנחנו צריכים להצדיק מישהו או כי אמיתי, אנחנו אנשים מוסריים, ואנחנו רוצים לראות את התנ"ך כספר שמעניק לנו ערכים, וכן היינו רוצים לראות אם יש ערכים בתנ"ך, שלא מקובלים עלינו, שקשים עלינו, עד משמע אני אומר. ואני חושב שכשאתה ניגש לתנ"ך, בהגינות, אז אתה יכול לראות הרבה מאוד דברים
שאתה חושב שהם אכזריים או כאלה או אחרים, אבל כשאתה יותר מעמיק בסוגיות, אתה מגלה שלא בדיוק. ואתה גם לומד קצת איך נהגו באותה תקופה, ואיך עם ישראל נהג. והדברים הללו, כן, זו סוגיה מרתקת, מעניין, אפילו בלי קשר לספר יהושע עצמו, כי זו סוגיה שאנחנו כל הזמן מתמודדים איתה עד היום, ונקח להתמודד איתה כנראה בשנים הבאות. היכולת להתמודד מול האויבים שלך, כשאתה מצויד מכף רגל ועד ראש, בנשק של גוליית, אבל אין לך בלב ובנשמה את התחושה שאתה צודק. זה מאוד קשה, מאוד קשה לי לכם ככה. אתה יכול להחזיק בספינות מלחמה משוכללות, הכל, משהו, והן יחזיקו רק באבנים. אבל אם אין לך את היכולת המוסרית הזאת להגיד, חבר'ה, זה שלי, אני פה, אז יהיה מאוד מאוד קשה. אז גם אם תחזיק פה ושם, יהיה מאוד קשה. אתה תשלם מחיר מאוד מאוד קשה. ולכן ספר יהושע בהקשר הזה הוא ספר מתנה שצריך ללמוד. ספר יהושע מחולק שלושה חלקים, חלק הראשון. כן. כן, גם להוביכה שם להוביל זה בהחלט משפט חשוב, בסיסי נראה לי. הוא גם לא צריך להגיד שזה משפט יהודי, זה משפט אנושי. מי שבא לתקוף אותך, זכות ההגנה העצמית, זה הזכות הבסיסית ביותר של האדם. מי שבא לתקוף אותך, אז מן ההיגיון, אם אתה לא איבדת את חפץ החיים שלך, מן ההיגיון שאתה תדאג לנטל אותו לפני. אבל בהחלט, כל במקרה הזה מדובר, תזכור, מדובר באומה שמגיעה מבחוץ, אומה שמגיעה ממצרים, בימי יריחו, לא משנה, ונכנסת לאזור מיושב. זה סוגיה קצת אחרת. אתה בא למקום שיש בו אנשים. לא הגענו לארץ ריקה. והדבר הזה, קדוש ברוך הוא סידר, שגם בעזרת השם, בשיבת ציון החדשה, שאנחנו חלק ממנה, של המאה השנים האחרונות, אז היה סלוגן שהטביע אותו, דווקא יהודי, יהודי אנגלי, ארץ בלי עם, לעם בלי ארץ. קראים קצת, שמעת פעם את הביטוי הזה? ארץ בלי עם, לעם בלי ארץ. משפט מקסים, רק שהוא לא נכון. הוא לא נכון באמת. כי עם בלי ארץ, זה ברור. זה ברור. אנחנו היינו בלי ארץ. האם הארץ הייתה בלי עם? ויכוח, שאלות. האם הפלסטינים הגיעו בעקבות התנועה הציונית? לפני סיפורים? זה מרתק לראות דווקא את ספר יהושע, ודווקא לא להיכנס לביקוח העכשווי, דווקא להסתכל על מבט, באמת, ולהגיד, וואו, בונה, היה להם את אותם עניינים, הם אמרו את אותם חוויות. זה משהו, אומנה, זה שינוי הדרת, סגנון אחר, אבל בערכים, ברעיונות, היה אותו דבר. אז שלושה חלקים לספר. חלק ראשון, מה? חלק הראשון של הספר? כיבושים. חלק שני, התנחלות, ספק, התנחלות, והחלק השלישי, נאומיו האחרונים של יהושע. זה לא שלושה חלקים שווים, כמובן. בעצם הספר מחולק לשני חלקים. שלב הראשון זה שלב הכיבושים, שלב השני זה שלב ההתנחלות. אם הייתי נותן, לוקח את הספר, חולק אותו שתיים, קורא עוד, נותן לגברת הזאת שלב הכיבושים, נותן לגברת הזאת שלב ההתנחלות, והייתי אומר, תכתבו לי מאמר מקיף בשתי מילים, איך אתם מסכמות את הפרקים הללו? הגברת של הכיבושים הייתה כותבת הצלחה מסחררת. הגברת של ההתנחלות הייתה כותבת כישלון מוחלט. ואז יבוא האדם העגום ויגיד, רגע, זה אותו ספר? אנחנו מדברים על אותו ספר? אנחנו מדברים על אותו עם? זה אותו עם שבפרקים אתה אומר, כבשו את זה ואת זה ואת זה ופה ושם וכולם. אתה אומר, וואו, בוא'נה, איזה הישגים. ואז אתה אומר, וזה לא נכבש, וזה לא נשאר, וזה פה. אתה אומר, רגע, אנחנו אותו ספר או מה קורה פה? עד כדי כך, שהביא את החוקרים להגיד, זה לא אותו ספר. מה זאת אומרת לא אותו ספר? זה לא אותם כותבים. הייתה מסורת כזאת, והייתה מסורת כזאת, ומישהו בא ו... כמו איזה
לא רוצה, לא רוצה להגיד ביטוי, עבודה לא מקצועית, והלביש את שתיהם. למה אמרו את זה? איך אתה יכול להסביר? תיאור מדהים של כיבושים מרשימים, ותחושה של בוא נאדם, והארץ נשארה, נפלה, אז מה עשיתם כל העשרה פרקים ראשונים? זה, לא, זה מאוד קשה. השאלה היא מצוינת, אנחנו ניתן לתשובה אחרת. ואני חושב שאנחנו, בני ארץ ישראל של הדור החדש, כן יכולים טיפה להבין מה זה אומר לכבוש מקום, אבל לא להתיישב. אבל לא מה? לא להתיישב. מה זה אומר לכבוש, אבל לא להתנחל? כי לכבוש זו פעולה מסוימת שמצריכה אנרגיות מסוימות, כלים מסוימים, אבל להתנחל במקום, זה מצריך דברים אחרים. צבא לא יכול להתנחל. סיירת גולני, יכול לעשות דברים מקסימים, היא לא יודעת מה זה להתנחל. להתנחל צריך את התינוק עם המוצץ, ועם החבל, תליעה, ואנשים צריכים לגור, ולכבוש את המקום, את האדמה. עושים גבולות. זה לא. ומה שמסתבר בספר יהושע, שלאחר מכן בספר שופטים, אנחנו נקבל את המחיר של זה, זה שאולי היה כיבוש מאוד מרשים של ארץ ישראל, אבל ההתנחלות הייתה לא טובה. היכולת לרשת את הארץ, לא רק לכבוש אותה, לא רק להוריד את דגלי האויב ולהרים את דגליך, אלא להתיישב בארץ, להתמקם, לבנות ערים של אנשים שגרים, זה כבר סיפור הרבה יותר מוכן. הרבה יותר מוכן. וכל מה שאנחנו מכירים, מסיפורי ההורים על ששת הימים והכיבושים המדהימים שנעשו פה בארץ ישראל והערבים עם הפרחים שקיבלו וכל מיני סיפורים שהיה ברור אתם בגיסטר כל הסיפורים האלה הם מספרים את הסיפור של ספר יהושע כי אולי היה נס, באמת, הקדוש ברוך הוא פתח את שערי הברכה, ועם ישראל פשוט שחרר חבלי ארץ גדולים ומרובים, אבל להשאיר חבלים כללו, או חבלים כאלה עצומים, לבד הם לא נשארים ריקים, הם מתמלאים מהר מאוד, מהר מאוד. ולכן הסיפור הזה של כיבוש והתנחלות, לא צריך תמיד לראות אותו כדבר מוביל דבר. לא בהכרח כיבוש מוביל להתנחלות. לא בהכרח. יותר מזה, למדנו, שלא בהכרח התנחלות היא תוצאה של כיבוש. יש לנו פחות סיפור אחד, בהיסטוריה התנכית שלנו, שיבת ציון, בית שלי, עזרא ונחמיה, לא היה שם כיבוש. אנחנו באנו ברשותו, של מלך, אבל ברשותו של מלך, ולא היה כיבוש, אבל הייתה התנחלות. עד כדי כך שהרמב״ם אומר, שקדושה, הקדושה של ביאת עם ישראל, בפעם השנייה, לארץ היא קדושה, שקידשה לשעתה וגם קידשה לעתיד לבוא, ואילו הקדושה של יהושע קידש את הארץ, על ידי כיבוש, הקדושה שבטלה. למה בטלה? זה לא רמב״ם, זה גמרא. אבל למה, מה ההבדל? כי קדושה שהתקדשה בכיבוש, התבטלה בכיבוש. מלך בבל, כבש אותנו. מלך בבל, כבש אותנו, זהו, איבדנו את הקדושה שלא התקבלה בכיבוש. קדושה שהתקבלה בחזקה. יענו, חזקה, באים, תוקעים יתר, בונים אוהל, בונים זה, מחזקים את החומה בירושלים, מרחיבים את העיר. זו קדושה שלא מתבטלת. גם אם עם ישראל עוזב את ארצו. החזקה קיימת, זה לא הסתכלות מאוד מעניינת. אז כך שיש גם זה בלי זה, ויש גם זה בלי זה. דמותו של יהושע, דמות מרתקת. כמה יש לנו? מצוין. דמותו של יהושע, דמות מרתקת, ולו מהסיבה הפשוטה, שכמעט אין לו שום סיכוי להצליח. מה הסיכוי? להחליף מנהל בית ספר אגדי של דורות,
שכולם סוגדים לו ומנשקים את הרגליים שלו, מסכן המנהל הבא, הוא גמור. לכל אחד יש מחליף, אני מציע לו להיות מחליף של אחרי המנהל השני, לא מיד אחריו. כי אחריו, מה שהוא יעבור, כי כל דבר שהוא יעשה, הוא תמיד יהיה מושווה, וזה אף פעם לא יהיה טוב כמו הגדול. אז קודם כל יהושע פה עומד בפני אתגר בלתי רגיל, בלתי רגיל. מעבר לזה, שמשה רבנו יש לו דיבור ישיר עם הקדוש ברוך הוא, כמו שאני מדבר איתכם, זה דבר שלא הולך לקרות. אז היה מלאך, בסדר, את יודעת ההבדל? שזה בדיוק העניין. כשאנחנו נראה את ההקבלות המדהימות בין ספר יהושע לספר בספרי התורה, הוא מקבל מלאך. משה מקבל את הבוס, והוא מקבל את הסמנכ"ל טיפול של זה. אחד משמעי. בסופו של דבר יהושע הוא שליח. אבל אנחנו מבינים את התנאים שיהושע בכלל מתחיל. לכן לא ייפלא, לא ייפלא, שהמילה חזק ואמץ, זו המילה שמנחה את ספר, פרק א' בספר ראשון. כשאומרים, ארבע, כשאומרים לבן אדם חזק ואמץ, מה אתה מבין? שהוא בפחד מוות. שהוא בפחד מוות. שהוא לא יודע מה יהיה. ודאי, אתה יודע למה אתה נכנס? עכשיו תגיד, יהושע בחר. לא. כידוע, בתורה, שכולם מכירים, ובתנך בכלל, תפקידים כאלה לא, אדם לא בוחר את עצמו, בוחרים אותו. זה לא כמו היום. התנך לימד אותנו שכשהקדוש ברוך הוא בוחר מישהו, מנוי חתום וגמור. וגם כשהמישהו הזה חושב שיכול להתחכם ולברוח, אז הדג יבלע אותו, ויחזיר אותו כמו גדול. אז מתפקיד מנהיגות, לא ניתן לברוח, אי אפשר לברוח, ולכן זה הופך את העניין למאוד מאוד קשה. כי זה לא שאתה בא עם כל התשוקות שלו, וואי, אני רוצה, אני אוכיח, אני לא רוצה, עזוב אותי, תן לי מישהו אחר. שמענו, אז זה מרתק לראות עד כמה העבודה עשה משה עם יהושע, עוד לפני, כדי להכין אותו לאירוע הזה, תפקיד הזה. כמה עבודה צריך לעשות, גם מול השם, גם מול משה מול יהושע, גם יהושע מול עצמו וגם מול העם, שהעם יראה בו מנהיג לגיטימי, כי להיכנס לנעליים הענקיות של הקודם, זה אין סיכוי, ולכן יהושע יצטרך להראות בו מנהיגות מסוג אחר. אי אפשר להגיד, אני אנסה כמה שהוא עשה ו... לא, לא, כמה שהוא עשה לא אליך. אתה חייב לעשות משהו אחר. ומה שמופלא לראות, שהמשהו אחר הזה גם במקרה מתאים לאופי של ההנהגה החדשה, של המקום החדש. זה לא מקרי שמשה לא יכניס את ישראל לארץ. זה לא מקרי. כנראה יש סיבות למה הוא לא נכנס. עכשיו אם תגיד הסיבות שהוא חטא, אני מקבל את זה, אבל לא רק. לא מקובל לומר, אני חושב, אני יודעתי. יפה. אז זאת אומרת, ברור שזה קשור לחטאים, אבל גם החטאים עצמם קשורים להנהגה החדשה שצריכה להיות בארץ ישראל, ויהושע אולי יוכיח שיש דרך אחרת להנהגה. האם זה יהיה באותן עוצמות? בסדר, לא. אין מה לעשות. דור הולך, דור בא, הארץ לעולם עומדת. זה יתאים לדור. וזה בעצם הפרויקט הגדול של יהושע. כמה הוא היה? יהושע? הוא נכנס לארץ. כן, אני אגיד לך מה להגיד זקן היום, אתה צריך להיזהר. לא יודע מה זה זקן. אני לא רוצה להגיד שההורים שלי זקנים. כן. כן. אז זהו, אני חושב... לא, מי, יהושע? כן. כן. אני מנסה לזכור אם יש דרשת חז"ל שבפסוקים ודאי לא כתוב. בוא נזכיר, יהושע נפטע בגיל 110. זה כתוב. זה שחורי. זה כתוב.
כיבוש וחנוכה, 14 שנה. ועם 110 הוא נפטר. כנראה שלא. אה? זה מה שכתוב? אבל השאלה מי... לא, אבל אני אגיד לכם מה. השאלה אם יש מקור תורני מהטקסטים בתנ"ך. שאלה, המקור החז"לי שאומר את זה, שאלה על מה הוא מתבסס. כי צריך לדעת שיש דעות שונות בחז"ל לגבי השנים. אז זה מעניין. בוא נאמר ככה, אני חושב שמן ההיגיון, לומר שיהושע, ודאי בתחילת הדרך, היה בשלב לכבוש את יריחו, היה שם כיבושים שהיה צריך לכבוש, הוא לא היה בן 80, זה אני יודע. פחות. פחות, כן. צריך בכל זאת. אני מזכיר לכם שכשכלב בא אליו, אנחנו כבר נכנסנו לספר, בוא, יש לי רשותכם, כמה מפה קראו את ספר יהושע בעבר? אל תגידו לי, אבל בכיתה ב', לא בב', אחרי ב'. אוקיי, אוקיי, אז זה שצריך לצפר פה עצור לבסיס. בוא נסתיר, שתי דמויות נשארות לפי תורה, שתי דמויות נשארות מתקופת המדבר לארץ ישראל, כתב יהושע, חז"ל מוסיפים עוד כמה דמויות, בסדר? סרח בת אשר, כל מיני אנשים. כן, היא החליגה, כל מיני אנשים בקדיר, אבל גם פנחס. גם פנחס, פנחס. אבל על כלב יש אמירה ספציפית בספר יהושע, שבו הוא אומר ליהושע, תשמע, אתה זוכר, אתה ואני היינו שם, ואני נלחמתי, ומשה הבטיח לי את חברון. ואז הוא אומר לו, ככוחי אז, כן כוחי אתה. ושם מופיע שכלב הוא בן 80. אז אני לא אומר, אני אחר לא יודעים אם כלב יהושע היו באותו גיל בזמן המרגלים, אין לכך לומר את זה בכלל. אז אין לכך לומר. אני יודעתי, יהושע יותר צעיר, כוחו היה יותר במוצניו, ולכן גם כלב אומר לו, ככוחי אז כן כוחי אתה, כוונה, אמנם אני מבוגר כבר, לא כמוך, אבל אני יכול. עכשיו, להגיד בין כמה היה בדיוק, אז מעניין לראות באמת לדרשות כזה. על יהושע? ויקיפדיה, האדמו"ר ויקיפדיה. טוב. לא, בסדר. קראת מקובל. בסדר. לא, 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 לא כתוב סתם. מבוסס על כל מיני מקורות וכל. הבדל משמעותי בין תורה ליהושע, המעבר מנס לטבע. המעבר מנס לטבע. המעבר הזה יבוא לידי ביטוי מאוד מאוד משמעותי בפרקים שנלמד, ואנחנו בהחלט נצטרך להידרש לשאלה, וואי, לא היינו רוצים דווקא את הנס? לא חבל? מה, איבדנו ככה את הנס? מה אנחנו צריכים לעבוד לפי הטבע? הטבע זה לוקח זמן, תהליכים, מרות, אוף. למה? תוריד, תעשה. המעבר מנס לטבע הוא אחד הדברים המרתקים בכלל בתנ"ך, והוא אחד הדברים שגרמו לדעתי בעם ישראל לאחת המחלוקות הגדולות ביותר בין הקבוצות השונות, בעיקר בתקופת הגלות. כיוון שחזרתנו לארץ, יש מי שאמר שהיא תלויה בנס, ואנחנו צריכים לחכות לנס, ויש מי שאמר שאם אנחנו לא נבין את החזרה הזאת, שום דבר לא יקרה פה. אז האזור פה, אני מבין שזה האזור הציוני דתי הנכון. נכון. אז זה ברור שהציונות הדתית, תנועת המזרחי, הקמתה, נבנתה על העיקרון הזה, שכדי להגיע לארץ צריך לחזור למציאות הטבעית ולא לחכות למשה רבנו בהקשר הזה. זאת אומרת, אנחנו יותר ממשיכי יהושע מאשר ממשיכי משה. אז מהי מורשת, שנייה, נגיד משהו, מהי מורשת משה שעל גביה אנחנו נשענים? זאת התורה. עכשיו תחשבו רגע, כשמשה יש לו בעיה, שאלה, בנות צלפחד תקילו אותו בשאלה, מה הוא עושה? כשיהושע יש לו בעיה, מה הוא עושה? מה הוא עושה? מישהו יענה לו. אבל הקדוש ברוך הוא, דבר לקיר, מה אתה... יש כאן מעבר מרתק, שבמהלך השנים ילך ויגבר, אבל כבר בספר יהושע, המעבר מהמעבר,
המפגש הנבואי ישיר למפגש עם הטקסט, לספר התורה. מימוש ספר התורה הזה מפיך. אין יותר משה, אבל יש את דבריו של משה. אין יותר את התורה, המפגש החי, שהוא עוצמתי, אבל יש את הטקסט. קדושת הטקסט מתחילה להיבנות פה. היא תיבנה לאורך הדורות, אנחנו עם הספר. בדיוק. מה שהגמרא אומרת, חכם עדיף מנביא. נבואה זה לא ספרים. נבואה זה קבלה של השראה אלוהית, עליונה. נביא לא צריך שיגידו לו, רגע, ומאיפה אתה מביא את מה שאתה אומר? על בסיס מה אתה אומר? תן לי הוכחות. קיבלתי. חכם, נשמע. בטק, במדרש פה כתוב ככה, הגמרא פה אומרת ככה, ויש סתירה, תן לי לחשוב, אני למה תוספות אומר, מה רש"י אומר, מה זה אומר, מה זה אומר. בסוף, יש לו מסקנה. זה הבדל שמיים וארץ. בכל הקשור לבניית עבודת השם בכלל, שבני אדם, אבל גם ליכולת שלנו ללמוד את המציאות החדשה, לקרוא איך השם בעצם מכוון את המציאות, האם אני בהשראת הנביא או בהשראת החכם. השראתו של משה היא דיבור ישיר אלוקי. יש בעיה, פותרים. יהושע, נגמר הסיפור. יהושע עובר תהליך של טקסט, חוזרים לטקסטים. מה כתוב? קיבלנו מגילות ממשה, בוא נחזור, בוא נקרא מה כתוב, מה הוא אמר לנו. זה סטייל אחר, סגנון אחר, אווירה אחרת. זה דבר מאוד משמעותי, המעבר הזה. הוא לא פשוט. מעבר לא פשוט בכלל. כי כולנו, לא אומר כולם, דבר משהו. הרבה אנשים היו שמחים לבוא לאדמור, ולאדמור, בוא, תגיד, מה לעשות ולגמור את הסגנון. מה עכשיו צריך? להיכנס לסוגיות, וללמוד, וזה מה, תגיד. מה, ואנשים אוהבים את זה כאלו, והולכים, כל מיני. ומקבלים, בום, בום, זה ככה, זה ככה, זה ככה. זהו. יהושע כבר זה, אמרנו, נגמר את זה ככה, זה ככה. לכן נושא פני חמה, יהושע, פני לבנה. חמה, שמש, אור, עצור, חזק, מקרין על כולם. מקור האור. יהושע כבר לא מקור האור. יהושע צריך לקבל את האור, לקלוט אותה. נכון? מקבל את האור מהשמש ממשה, את התורה ממשה, נר מצווה ותורה אור, ועכשיו איך אני הופך את התורה הזאת לסוגיה, איך אני פותר את הסוגיה הפרטית הזאת, לסוגיה הזאת, לסוגיה הזאת. את זה הוא לא קיבל ממשה. זה החזק באמת. כן, כי העם מתחיל לא טוב, הוא מתחיל לא טוב מה, כן. כן. סוגיית הכיבוד, סוגיית? כן. כן, נכון. רק צריך לזכור דבר אחד בהקשר הזה, אכן משה הוא באמת מביא את עולם הרוח, את עולם התורה, יהושע מביא את הארץ. צריך לזכור שבתווך, סוף תקופת משה, משה כבש את עבר הירדן המזרחי. ועל כך יש הרבה התייחסות במקורותינו על נקודת התווך הזאת. נקודת התווך הזאת הייתה טובה גם במובן הזה שמשה מכשיר את יהושע בכיבושי מלחמה, מן הצד האחד, מן הצד השני, זה מזכה את משה באחד היהודים שלו. צריך לזכור במעמד הסנה, משה קיבל שני יהודים. שתי משימות. וכשאתה רוצה להגדיר, האם בן אדם הצליח או נכשל, השאלה תמיד תהיה, על בסיס, מה? הצליח או נכשל, על מה? מה היה היעד? תגיד לי מה היה, אני אגיד לך אם נכשל או הצליח. היעד במעמד הסנה, בתחילת דרכו של משה, היו שתיים. שניים בלבד. האחד, ובוצע. מה היעד השני? בוצע? לא. אז 50%, כי שם 50 זה נכשל, נכון? 50 זה, לא כתוב, לא כתוב.
כתוב להוציא אותם ישראל ממצרים, אפילו לא כתוב לקבל תורה. כתוב להוציא את ישראל ממצרים ולהביא אותם אל ארץ זבת חלב ודבש. זה מה כתוב. משה ביצע רק משימה אחת. העובדה שמשה, גדול הנביאים, גדול המנהיגים שלנו, לא זוכה לממש אחרי כל העמל שלו וכל הזורעים בדמעה שלו, לא זוכה לקצור את הפירות ולממש גם את היעד השני, הוא קשה מנשוא. ולכן, כיבושי משה בעבר הירדן המזרחי הם נחמה זוטה בהקשר הזה, שאומנם הוא לא מימש את היעד המלא, אבל משהו הוא התחיל. אז זה נכון אומרים שמצווה על שם גומרה, אבל הכל הולך אחר ההתחלה. משה בעצם התחיל לכבוש את הארץ, לא יהושע. יהושע הוא על גבי משה. תגיד, אבל הירדן המזרחי זה לא ארץ ישראל? לא מדויק, לא מדויק. ואת זה אנחנו נלמד. מהו מקומו של עבר הירדן המזרחי ביחס לארץ ישראל? מה בדיוק היחס ביניהם? סוגיה ממש מיוחדת מאוד, שגם קשורה לימים, הייתה גם קשורה קצת לעניינים פה בארץ ישראל, כמו שקשור לגולן, היה דיבורים בזמנו עם אסד על הגולן, והדברים התחילו קצת להיות יותר, ואז נדרשו כל מיני סוגיית גולן, מה המקום שלו בארץ ישראל וכו'. גולן זה פחות או יותר האזור של הירדן המזרחי, האזור של שבט ראובן, וסוגיה מאוד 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 מעניינת שנכתב עליה לא מעט. אני רוצה... אני רוצה רגע, אני רק, כיוון שאנחנו, מה שנקרא פסוקי סיכום, ויהי אחרי מות משה, ודשם, ויאמר דשם יהושע בן נון משרת משה לאמור, כי חייבים להתחיל את הפסוקים כאחרת. פשוט נפלא לקרוא את הפסוק הראשון ולהגיד תראה מה זה. משה הוא עבד השם. ויהושע הוא משרת משה. מה הסיכוי שלו? משה הוא עבד השם, ויהושע הוא משרת משה. האם יזכה יהושע להגיע לדרגת רבו? אנחנו מתחילים במשה עבדי מת. אבל כשאנחנו עכשיו מדפדפים לסוף הספר, והעניין הזה שנקרא אינקלוזיון, פתיחה מעין סיום, זה דבר שמופיע הרבה מאוד בתנ"ך והוא חשוב, חשוב להכיר אותו. כשאנחנו מתחילים את סוף הספר, פרק כ"ד, פסוק כ"ח, אנחנו אומרים, האם יהושע מימש את הייעוד של משה? משה התחיל, משה עבד השם. ומה יהושע? משרת משה. בוא נראה מה כתוב. עבד השם. ויהי אחרי הדברים האלה. וימות יהושע בן נון, עבד השם. מדהים. איזה עמל, איזה עבודה, איזה מהלך, כמה עשה. אומנם לא מת בגיל 120 כמו משה, בולט ההבדל שמת בגיל 110, אבל נכתב עליו עבד השם. זאת אומרת, מי? עשה את העבודה. בזכותו. עשה את העבודה. הדבר הזה הוא חשוב ביותר. להבין שספר יהושע, למרות שיש בו תחושת אכזבה קצת, בעיקר בחלקים האחרונים של הספר, בחלק השני של הספר, תחושה של וואי, למה הם לא יורשים את הארץ? וזה. אבל צריך לדעת, שמבחינה בתנ"ך, יהושע עשה את מלאכתו נאמנה. אגב, זה אחד המנהיגים היחידים שכמעט לא מצאנו חטא מפורש שם. זה לא דבר פשוט. לא מצאנו חטא מפורש של יהושע. אבל זה משה, זה ליגה אחרת. גם אם היה עושה רבע עבודה, זה מי שיכול להתקרב אליו, אני מסכים. גם על משה למשהו חטא. על יהושע לא למשהו חטא. חז"ל ימצאו לכולם חטאים, כן? שאף אחד פה לא... אף אחד לא יודע לזה. כולם ימצאו להם. אבל העובדה שהתנ"ך לא מוצא חטא ליהושע, זה מעיד על רמה מאוד גבוהה של אישיות, שגם גדלה על ברכיו של הגדול שבגדולים, אז היה לו מנטור נאמבר וואן, אבל גם הצליח לבנות את הדרך המנהיגותית שלו בצורה כזאת, שהוא יוכל לצלוח את כל האתגרים של השבטים השונים, עם האופיים השונים, וכידוע עם ישראל זה עם לא קל,
והצליח להצעיד אותם לרמה כזאת, שבסוף ספר יהושע בהחלט אפשר לומר שבגדול ארץ ישראל נכבשה על ידי עם ישראל. כן, עכשיו נכון. ארץ ישראל נכבשה, אבל הבנייה החברתית הפנימית לא נעשתה. נצטרך עבודה מאוד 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 גדולה. עד יומנו. תמיד טוב לדעת. תודה רבה.